אחיי ואחיותיי, ערב טוב, אנחנו ערב פרשת, חזרנו ממירון, מי שהיה, אני לא הייתי במירון, הרב שטיימן מבקש ממני להישאר במיר, לחזק את הישיבה, כי כמעט שיצאו כמה בחורים, להתפעל על השידוכים. הפרשה מדברת עם מחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמעו ועשיתם אותם. מסביר רש"י שלכאורה זה צריך ללכת למצוות, אומר על ידי לימוד התורה. לימוד התורה זה מביא לידי מעשה, לכן לומדים מסכת אבות. רבותיי, כתוב פה, אם נלך לפי התורה, יהיה גשם בזמן. וארץ ייתן נבולה והכל יהיה טוב. בזמן האחרון יש רשעים מרושעים גם מתוכנו, אריה דרעי, שאני דיברתי נגדו. חודש לפני הבחירות. והוציאו עליי פתק עם תמונה של הרב אמנון יצחק. ואני אמרתי, הבן הזה רשע מרושע, פגע במרן. הסית נגד הרב אמנון יצחק, פגע בכל בעלי תשובה. עכשיו הבן של מרן, שבאנו גדול הדור, הרב יעקב יוסף, שאני הקטן זכיתי להיות בשיעורים שלו. הוא שלח, אפשר לשמוע את זה, הקלטה להרב אמנון יצחק, שהולכים לפגוע בך, רבנים גם. אם נתתי שלום בארץ, רבותיי, שמעתי את מורנו הרבנו הרב אריה שכטר, אומר שהארץ מגיע 1,000,000 ישראלים ירדו מהארץ, והביאו לארץ 2 מיליון גויים, 1,000,000 רוסים, ומיליון מכל המדינות אפריקה. זה כתוב בתורה, גם כאן כתוב, תסתכלו באור החיים הקדוש, הרבה פירושים. רדפו, פה כתוב, כאן בדיוק כתוב על השואה. מישהו חושב שלא יהיה שואה, הוא טועה, גוג ומגוג. הבטיחו בית זין. אתמול בלילה אמרו רבנים מקובלים שהתחילו. והיה חיל האוויר הציוני תקף בסוריה, מכאן. חבר'ה, כולם רואים שהולך להיות מלחמה, זה לא הולך להיות קל פשוט. אם אנחנו נלך על פי התורה והחסידות, כולנו, גם אין, נפסיק עם זה אשכנזי, ספרדי, חרדי, דתי, יהודי, יש שולחן ערוך, לקיים בדקדוק כל מצווה, להתראה לקדוש ברוך הוא, אז יהיה שלום. וצריכים, הקדוש ברוך הוא ותחתי בתוככם, והייתי לכם לאלוקים ותיתי לי לעם. אנחנו צריכים לפקוד, אבא! תתה! לקרב את הקדוש ברוך הוא. אני אמרתי בחור ללמוד בגן האמונה של הרב הרוש, זה ספר, שינה לי את החיים. אני בחור מעל גיל 30, שנים בישיבות, ואני בישיבות, אני נותן שיעור ממסילת ישרים, חובת הלוות, בכל הספרים הקדושים. אני רוצה לומר לכם, הספר הזה מביא ישועות. יש פה בחור שמואל שטיינזרץ, זה יתרץ בזכות זה. זה מסביר איך לחיות, זה לא פעם אחת לומדים, זה לכל החיים. פה הקדוש ברוך הוא הוציא אתכם מארץ מצרים, אם יצאנו ממצרים. למה אנשים עזבו את הארץ? אנשים מטיילים כל העולם. מי התיר לצאת מהארץ? ואם לא נשמע הקדוש ברוך הוא, אז יהיה צרות צרות. כמה אנשים חולים במחלה ידועה. הרב אריה שכטר אמר, שעכשיו מרן פאר הדור אמר, הוא בוכה. בגלל שהרב עובדיה היה בצער, היה פחות פטירות. שבוע לפני זה, הרב אריה שכטר רץ מלוויה ללוויה. פעם לא היה כזה דבר של בחורים צעירים. גדול הדור, הרב עובדיה אמר, יותר כואב לי להרגיז בחורי ישיבות. הבן של גדול הדור, כל אדם בסוף נפטר. רוצים לעשות פה שואה רוחנית כמו לפני 200-250 שנה. הישיבה הראשונה נסגרה בגלל שהכניסו ליבה. לצערנו הרב יש בחורי ישיבות שלומדים ליבה. הם חושבים שיכולו ללמדו כל מיני דברים וזה יביא לפרנסה. רבותיי, הסבא שלי נלחם. ואלה שלא שמעו לו והלכו ולמדו אנגלית עזבו את הדת. הם גרים בחיפה, או שגרים כל מיני מקומות, בקושי יש להם בן אחד וכלב, הם יכולים וכלום. בלוויה שלהם, בקושי יש להם עניין. מה יש להם? כלום! לנו אישה שיש לה פחות מ-13 ילדים, איך אומרים את המילה? היא כאילו אין לה ילדים. ברוך השם, כן ירבו. וצריך לדעת, הציונים רוצחים, הם רוצים דם. התלמיד של סבא שלי, הרב דיין, השם מקום דמו, שהיה ציוני וחזר בתשובה, הלך לעשות שלום עם הערבים, פיס. רצחו אותו הציונים, כי הם לא רוצים שלום, הם רוצים דם. ועכשיו רואים שריפות בכל הארץ, אין מקרה בעולם. השבת נוקמת, רבותיי. כתוב שלפני שיבוא המשיח, יהיה כל מיני שינויים. פה רעידת אדמה, פתאום חם, פתאום קיצוני, פתאום גשם. שעבר היה גשם, רבותיי. באמצע קיץ. אתם לא מבינים, אומרים זה אוגוסט, אני לא יודע את המילים ברוך השם. יש תקופות בשנה, אם לא הולכים על פי השם, כשברוך הוא משנה, חם, קר, אנשים משתעלים באמצע הקיץ, הולכים סוודר ולא יודעים מה להוציא. ואם בין לא תבשרו והלכתי למאיר קרי, הרבה בחורים שואלים אותי שיוצא להם קרי, אבל נחמן ברסלב אומר קרי זה יקר, לא צריך לדאוג, המשגיח הרב וולבה שהיה שיא ליטאי, הוא כותב תשובה בעלי אישור על
מישהו יוצא לזר בטלה, הוא אמר לא צריך להצטער, ללמוד יותר. הוא אומר ללמוד השתפכות הנפש של רבינו. רבותיי, יש עכשיו הרבה פיתורים, זה בגלל חילול שבת. זה עניות, זה כמו אני. עניות זה כמו מת. במקום שיהיה אסונות וימותו אנשים, אז יש פיתורים, מפעלים נסגרים, שדות תעופה נסגרים. הקדוש ברוך הוא מתנקם בחברות הציוניות של חילול שבת. הם מחליטים שרק הם יטיסו. ברוך השם שהורידו את הטיסות. מישהו צריך לצאת לחוץ לארץ. רבותיי, ואכלתם בשר בניכם ובשר בנותיכם תאכלו. זה היה בשואה הראשונה, בחורבן בית ראשון, שהאנשים אכלו את הילדים שלהם, רבותיי. כתוב שהקדוש ברוך הוא ושומעתי את הארץ אבריכם יושבים בה. פה מסתובבים גויים בארץ, אתם הולכים תל אביב, לא אתם, כל מקום. גויים, אתה לא יכול להסתובב בארץ. אני יהודי, התנדבתי לב מלכה בחינם שנים, הייתי עושה את רמות דם ברוב היהודי. לא יכולתי להסתובב שם. בגלל הפריצות שהציונים מביאים לכותל המערבי, הסיב, ועכשיו הבג"ץ, שם ראשי מרכב, אומרים להביא לנשות הכותל. ולפיד ביום השואה אמר, הוא הדגיש סבא שלי, מצד אמא שלו היה סבא, מצד אבא שלו היה מתבוללים, טומי לפיד שם ראשי מרכב, היה בשואה חילוני ואבא שלו התבולל, משפחה שלו התבוללים, והם עשו את השואה, יש לי הוכחות לכל הדברים האלה. בהונגריה אנשים הלכו, התחננו להתבולל, והם יודעים שסבא שלי היה רב, זה שקר. בהונגריה התבוללו, סבא שלי עזב, אני סיפרתי לפני 150 שנה, את הונגריה כדי ששייך, רדפו אותו, וביקשו ממנו, אל תעזוב, וואלה, מוכרים כן, זה ציוני אמיתי. וכתוב גם מי ששאר, ראיתי מוח בלבבכם, כל הלילה נדרף, היום אתה שומע בום בסירנה, אתה לא יודעת מטיל או לא. מה שהולך שם בקיבוצים היום, שם בגבול, הם היו בעת התנתקות. הקדוש ברוך הוא מביא להם העונש, וההתנתקות היה עונש בגלל חטא המרגלים, שהם לא יצאו לכם, הם דיברו שרה, מדינת ישראל, לארץ ישראל, לא יצאו לשבת, קדושה, אני חטפתי מכות, עליי ירו כדורי גומי רבותיי, כי יצאתי לכם, בנק לאומי בחרם, לפני 20 שנה שפגעו בקברים ביפו, עכשיו בנק לאומי שאומרים שהם עושים להם חרם, הקדוש ברוך הוא מתנקם, כתוב שלפני שבוע המשיח, הקדוש ברוך הוא יפיל את כולם, וכולם יגיעו, אין עוד מלבדו. ועכשיו הרבה דיברו יבוא, שהמשיח מגיע, רואים סימנים. וצריכים לדעת, הקדוש ברוך הוא הולך לעשות בירור אחר בירור, זה לא הולך להיות קל, יש הרבה ניסיונות. היום הייתי בשכונת גאולה, שהייתי ילד, היה כמה חנויות וזהו, שכונת גאולה מעכבת הגאולה, איזה בית בצניעות. ואותם נטרו כמה קבוצות, הנה היום היה אותו משה הירש. כולם אמרו משוגע הולך פגש עם ערפאת, אני נגד שפגש עם ערפאת. היום כולם אמרו שנוסעים למירון להתפעל נגד ביטול המדינה הציונית. כל החברי כנסת שדיברו נגד משה הירש, זה אחד צריך לקדוש לברכה, שאני לא מסכים לכל דברים, שהרבה דברים איתו, עכשיו כולם מודיעים, מה קרה? אין כסף. רואים את המציאות, הקדוש ברוך הוא אמר את זה. 40 שנה עקוד בדור, גם לגבי סוריה. מתי התחילה האינתיפאדה? אתם יודעים מתי? 40 שנה. מקום המדינה, עכשיו גם סוריה, ישראל תקפה בסוריה, הם לא פריירים, אל-קאידה עכשיו ילכו לעשות גוג ומגוג. ימותו יהודים, זה לא פשוט, והאנטישמיות בכל העולם גוברת. והקדוש ברוך הוא מבטיח, וזכרתי את ברכי יעקב ואת ברכי יצחק ואת אברהם. הוא לא ישכח, זה המציאות של אלוקים. עם כל האסונות וכל הפגרומים שיש יהודים. אמר יהודי כלל, אם לא היה שבת הייתי דתי. איזה שמחה שיש שחקים, חילוני יש לו כזה דבר. אבא יושב מול האמא, שאלה, נותן לה את הצומי שלה. כל השבוע עובד לשבת, מכינה, מול כל הילדים, איזה כבוד. איזה ילדים מתוקים יש לנו. הילד חוזר מהגן, נותן לו את הצומי. מה פרשת שבוע? בנות, מה למדתם? אבא שם מול האמא. אחרי כל ריבון עולם, אלוקו בודי לי. הולכים לטישים, איזה קדושה. רבותיי, שנזכה לגאולה, של עזרת השם, הרבה חם, לשמור על העיניים, הרבה בחורים שואלים אותי, לנסוע לים. גדולי ישראל אמרו, אם אתה רוצה לנסוע לים לבריאות, כל עדיף שתלך לבריחה, יש בריחות זולות וטובות. תלך בים, אחרי הנץ ביום שישי, שלא יאבד בצניעות. וצריך לדעת כל דבר להתפלל, ללמוד עלי שור, שם הוא מסביר איך להתפלל בתוכנן, החבותו שלי הרב שבריא, חצי שעה בוכה בתוכנן להסביר רמב"ם. בלי תפילות לא מצליחים רבותיי, אין אפוטרופוס לאף אחד. לבכות כל דבר, ובספר בגן אמונה מסביר מה זה. אני אומר לכם, שאני בישיבות ולומד בסדר שרים חובת הלבבות, את כל הספרים שאתם רוצים אני לומד ומלמד.
בגן האמונה מביא לאנשים ישועות, כי זה מסביר איך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. מי שולח מהשם? תזרוק את השכל, הרבנו אומר, שכל גשמי. אין בעיות, אתה רואה העולם כלום. שמח, איזה עשיר שמח חלקו. זהו, צריכים לדעת, זה מפחיד מה שכתוב פה. אלה המצוות אשר ציווה משה את בני ישראל בהר סיני. צריך ללמוד, עכשיו אנחנו נגמר מסכת, לא מסכת, ספר ויקרא. שנזכה בעזרת השם לגאולה וללמוד את ספר החינוך על המצוות, מה צריך לדעת. החפץ חיים אומר, מי יש לו העולם הבא? זה ששונה הלכות. על ידי שאתה שונה את ההלכות, יהיה לך העולם הבא. שאתה לומד בעולם הזה איך לקיים את המצוות בדקדוק. צריך להתפלל שנקיים את כל התרי"ג מצוות בדקדוק. שנזכה לגאולה הקרובה שלמה בעזרת השם, גואל משיח נאו. בנימין בן יעקב צווי בנין ונכד לרב אברהם שק צווי בנר, מורש רב חיים זונפלד, שנזכה לגאולה הקרובה שלמה. ערב טוב.